שיר מקורי שכתבנו. אם אתם מצליחים לעלות על המילים, אתם יכולים לשיר איתנו. כאילו אני כבר לא זוכר איך הכל התפורר.
הכל בסדר. אייל גולן והיה ככה. אייל גולן גם היה ככה. אייל גולן היה ככה. אייל גולן גם שר בשכונה. אייל גולן בא מהשכונה. פעם הוא היה ככה. הוא היה פה בעלייה. הוא היה פה, שר בשכונה. כן. משחק. ואז הוא קרקע על עצמו עיניים. גם היה פה באזור. היה לו גם שיער. אבי נימני גם היה פה. אבי נימני היה פה. אתה הכרת אותו? אני מכיר כולם פה. אני פה 28 שנה פה. אז איך אתה לא מכיר אותנו? זה פעם ראשונה שאני רואה אותך. זה חדש. אתה חדש. אולי. הוא סתם שקר, חבר'ה. הוא סתם ממציא דברים. הוא לא היה פה בחיים. זה היום הראשון שלו פה. גם היה לו אלנבי. פעם היה אלנבי, פעם היה אלנבי. עוד לפני שהיה תל אביב היה אלנבי. היה סרט, אומר אלנבי, ים. תעלת בלאומילך, סרט מעולה, גם אני מאוד אוהב אותו. רגע, אתה יודע מה זה בתא וגרגה? לא. אז ככה, בתא זה שיחים שהם נמוכים. אבל אני לא מפה, אני בבת ים. נו, ברור. נו, מה קרה? חשבנו שפה 28 שנה. לא, אני הייתי פה לפני הרבה שנים. אני הייתי פה לפניך. כל הכבוד. טוב, אני בכלל לא פה עכשיו, מה עוד? מה העניינים, יאללה? מה קורה? איך הולך ההופעה שלנו בינתיים, נראה לך? באחד עד שתיים? שתיים זה הכי גרוע. לא, אחד זה עוד יותר גרוע. שתיים. היית צריך להגיד שלוש. ביי, תודה. ביי, תודה. אתה בכלל לא מדבר עם...